זה התלמיד אלישמע. התלמיד אלישמע עושה את הדבר האהוב עליו, ללמוד תורה. וזה התרום חמשוש החמוד שלנו, אורי, שמחפש תלמיד שידריך אותו בתוך ידקה. כבוד השמיניסט, אתה שומע? אחי! שלום עליכם, מה רצונך? אני באתי לבדוק את הישיבה ואמרו לי שאתה אמור להדריך אותי. כמובן. איפה אתה רוצה שנתחיל? אולי תסביר לי, מה זה ידקה? מה זה ידקה? שאלה גדולה שאלת, אני לא מצחוק. ידקה זה הכל. זה לימוד תורה, חיבור להשם, זה עבודת המידות. כאילו, עבודת השם. אחי, אתה שומע? אתה איתי או שאתה... זה שלומי. גם שלומי עושה את הדבר האהוב עליו, אפילו כשזה מסבך אותו בצרות. בוקר טוב, כולם לקום. יאללה שלומי, קום, מאוחר. 3 בצהריים, שלומי. 3 מפונקל. יש טלפון, אחי. טלפון מפונקל. זה אייפון. סובר. יש מבחן היום, אחי. אתה חייב לקום, שיהיה טוב. מגן 56. מחלקים המבוגרים בחדר 604, שלומי, קום, שלומי. אמרת את זה גם אתמול, נו. אז הקמת, חייבים לזוז, שלומי. הזמן עובד. טוב, היה טוב, אחי. תעשה לך בית האור. ולבסוף, רוי נלחץ מהבגרויות המתקרבות, אז הוא עוסק בפעילות שמרגיעה אותו. מלחמות מים כבר לא שוות, תבטלו את הקנסות. אני לא שופט. ארוחת צהריים אחרי מנחה, תבטלו את השיחה. נמאס מכם כבר, די. שלום עליכם, מה עושה לך כאן ידידי? שמע, שמע אחי, אני לחוץ רצח, יש לי מתכונת, לא יודע שום דבר בחומר. ואין לי שום כביש לחסום היום, אני לא יודע מה לעשות, אני משתגע עוד רגע. תקשיב, זה מזכיר לי שיעור מאוד מאוד נפלא. שזה גדול הדור, הרב יעקב גולדשמידט. הוא אומר דבר נפלא, שבן אדם נמצא... יש שם מישהו שלא ילך תפילין היום.